אנחנו פה בגינה של ניקו, ויש לו פה הרבה צמחי בר, ויש לו גם לוף. באנו היום לקטוף לוף וללמוד איך לעבד אותו ולהכין מעדן ממנו. גם אבשלום מפה. בוא, אבשלום. איפה אתה? אוי. אז יאללה, בואו נלך לקטוף לוף. למה עברה פה משטרה? חיפשו אותך, לא? מה זה מזכיר לך, אבא? לי זה מזכיר אוזניים של פיל. נכון. מה? ובערבית קוראים לזה עידן אל-פיל. איך קוראים לזה בערבית? עידן אל-פיל. עידן אל-פיל. אוזני הפיל. איך אומרים את זה במבטא ערבי? אוזן של פיל. איך אומרים את זה במבטא ערבי? אני לא יודעת, אין לי מבטא ערבי. עידן אל-פיל. זה חמוד וטעים באותו זמן. כתבנו כמות שווה של חמציצים ושל לוף. חמצוצים, סליחה. יש לנו פה את אבשלום קור. למה קור? אבשלום קור, אתה לא יודע מי זה אבשלום קור? לא. אז אני אספר לך בבית. ועכשיו נלך ונעבד אותם. נלך ונלמד איך הופכים את הדבר הזה למעדן.